شلشم شايوتي شني تلميذي ملمان سبخ ורשמתי אבל שכחתי נשאל אותי כבר טוב שזכרתי ששאלו אותי וכן מזל טוב לחתן איפה יושב החתן? הנה החתן דווקא נשאלתי שאלה שמתאימה לחתן לפי הספרדים חרן של רבי גרשון נגמר לכן הם נשבעים בכתובה שמעתי מרב יעקב עדס שזו שבועה שאי אפשר לקיימה הוא שאל הרבנים על זה, תשובה א', הכוונה היא רק לדלת דברים שאותם כן אפשר לקיים הקושיה, אז למה לא לשנות את הנוסח? אי אפשר להגיד שיש מנהג לנוסח של ימינו, כי לפי התקן של הרבנות הראשית לישראל, היו נוסחים רבים שהשתנו בסגנון ולא בתוכן, ואם כן, רק התוכן חשוב והסגנון לא משנה לכן, אם התוכן הוא רק ארבעת דברים, למה לא לשנות תשובה ב', זה לא באמת שבוע קושי, אז למה להישבע אותה? השאלה, האם חתן ספרדי צריך להישבע בכתובה או לא? הבנתם? שום דבר. קודם כל, אנא מהחתן הספרדי לא להמציא דברים, אלא לעשות מה שכתוב, לחתום על הכתובה כמו שהיא. עכשיו, מה שחרם רבינו גרשון נגמר, זה לא מוסכם על כולם. זה בשולחן ערוך. יש אומרים חרם גרשון רק 1,000 שנה. אבל לא כולם מסכימים עם זה. יש אומרים שהחרם נמשך לתמיד. אבל לגופו של עניין. האם כל מה שכתוב בכתובה אפשר לקיים? לפרנס? איך אתה יודע שאתה מפרנס מספיק? להוקיר? איך אתה יודע שאתה מוקיר מספיק? איך אפשר את כל הדברים האלה? יש דברים מדויקים, כן? לא לנסוע אחרת, לא לנסוע לחוץ לארץ, לא יודע. זה נכון, אבל כל שבועה או כל נדר זה על פי כוונת הנשבע והנודר. הוא לא צריך לפרט, זה מובן מאליו שלא תופסים אותו על המילים, אלא תופסים אותו על הכוונה. וזה ברור. שאדם לא יכול להישבע לקיים כל מה שיש. אם אחד שהחתם סופר אמר לא להישבע אפילו על אמת. למה? כי שבועה זה דבר חמור. רואים בסרט הדיברות. לא להישבע אפילו על אמת. שומר חינם, מודה במקצת, יישבע, נשבע. שילם והוא לא רצה להישבע. הוא לא רוצה להישבע. הוא מעדיף לשלם. שבוע זה דבר חמור. בצהל לא נשבעים. אני מציע. אבל מי זה מובן מאליו. שהוא נשבע, זה לא שהוא נשבע שלא ירדם פעם בשמירה. אלא הוא נשבע לא להיות בוגד, לא ברור. ולא, אבל אדם יכול להישבע שאף פעם לא יהיה לו כשל בצבא. בני אדם. אז למה לא נשבעים? כי אמרו, כבר שבועה, זה דבר חמור. לא נשבעים. נגמר. גם לא נודרים. אותו דבר. אבל מי שמותר לדור. אבל טוב שלא תדור. אם נדרת תשלם טוב שלא תדור. אדם רוצה כן לדור, לא לדור, הוא אומר אני מקבל על עצמי קבלה חזקה כמו נדר בלי נדר. זה בלי נדר, אני מתייחס לזה כן נדר. אותו דבר, מה שיש שם שבועה, הכוונה כפי יכולתי, מה שאני יכול, ואין הכוונה באופן מוחלט.
כי אנחנו רק בני אדם. הדבר מוגדר, אני יכול להישבע. אני נשבע ששילמתי לך 100 שקל. נו, זה ברור. גם זה אמר חתם סופר שלו. אבל פה התחייבויות שבכתובה הן מאוד מוכפלות. אז למה בכל זאת כותבים נשבעים? אם כבר תשאל למה כותבים כתובה. בגלל שהרבה גברים, לא בישיבה הזאת, הם בטלנים, והם לא מקיימים חובותיהם, הם לא בסדר. ככה הם. נשים יותר רציניות בזה, כי הבית מוטל עליהם. היא עקרת הבית. היא אם כל חי. אבל הרבה גברים, הם לא בסדר. לא כולם. יש רק אישה אחת מתוך שבעה במדינה שהיא אישה מוכה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה לא אתה. אבל גם זה חמור מאוד. ויש גם אלימות כלכלית. את לא קונה שום דבר בלי רשותי. זה נכון שהכסף הוא שלו, אבל מגזים. וכן הלאה. יש אלימות, את לא מדברת עם חברות. יש אלימות, את לא מבקרת אצל ההורים. כל הדברים האלה מאוד חמורים. אבל כשאדם הוא לא מתעצבן ולא זה, זה בלתי אפשרי לעמוד בזה. אבל כיוון שיש הרבה גברים שהם לא בסדר, טוב מאוד שיש שבועה. שיש כתובה עם שבועה. להתייחס לזה בסדר. להתייחס לזה ברצינות גדולה. סיכום, כל שבועה וכל נדר זה על פי כוונת הנודר. זה מתייחס להרבה מאוד שאלות. אבל שבועה מאוד להיזהר גם נדר. ומכאן החתן דידן בכיוון השני, לא להיות קפדן. בכלל, גם בחיים, לא להיות קפדן. לכעוס ולהתעצבן. בת הזוג היא לא שלמה בתחתית השלמות. ראו, הוזרתם. היא לא מלאך. אפילו יעקב אבינו נענש. כי רחל אמרה, אני רוצה ילדים. אז הוא אמר לה, תחת אלוהים אנוכי. זה נכון מה שהוא אמר. אבל אומרים חז"ל כך, עונים את המעוקות. היא במועקה, היא רוצה ילדים. אז היא אומרת, אבל ילדים, היא לא מתה אנוכי. היא צודקת, אבל מה? הוא לא היה צריך לענות את זה. ובכל זאת הוא ענה. אז הוא נענש. היא זרחה, כיסא המלוכה, אחרי זרעה, הרבה שנים. אז זה קורה שנכשלים. אז האדם צריך מאוד להיזהר לו להיכשל. ודאי לא להקפיד על השני, אם הוא לא 100%. על פי רוב הבעיה היא בכיוון השני. הוא מעשה בבן אדם שאמר לאשתו, קני לי בוצינה, קישואים. הלכה וקנתה נרות, שזה גם בוצינה. תלוי אם זה בבלית ירושלמי, אם זה בבלית ירושלמי או בבלית מבבל. והוא מפה והיא משם. התעצבן, מה, הוא יאכל עכשיו נרות? תשברי אותם על הבבה, על הדלת. הלכה שעברה על הראש של בבא בן בוטה. אמר בבא בן בוטה, אפשר לדעת מה זה אמור לומר? היא אמרה, בעלי אמר. בעלך אמר? אישה כשרה, עושה רצון בעלה, היא רצון שיהיו לך ילדים כמו בבא בן בוטה. ככה זה להלכה? לא. אין הלכה כזו.
היא מבקשת ממנה שטויות, היא לא חייבת לעשות. אז למה היא עשתה? היא נשואה עם אחד קצת עצבני, אז היא באה לקראתו, וזה הכל, אבל בישהי לא חייבת. הוא מעשה באחד, ואישה הגיעה הביתה ליל שבת, קצת ביחור, הלכה לשיעור של רבי מאיר. בא להתעזבן, למה היא מגיעה, וזה, נודר הנאה, וזה, עד שתרקי לו בפנים של הרב הזה. חזרה לבית המדרש, עמדה שם נבוכה, כמובן רבי מאיר הבין מיד מה קרה, אמר, כואב לי בעין, אני סרוק, אולי למישהו פה יש רוק? אז החברות שלה דחפו אותה, ירקה לו בעין. חזרה הביתה, התקבלה. אבל גם התלמידים הבינו במה מדובר. אמרו, הרב, כבוד התורה, או בעברה ליטאית, כבד התירי. הוא אמר, גם הקדוש ברוך הוא מסכים, שימחקו שמו על המים, אז גם אני יכול להסכים שירקו לי בעין. קושיה. הוא לא נורמלי, הבן אדם הזה. היא הייתה חייבת לקיים? לא. אומרים האחרונים, היא לא הייתה חייבת. זה שטויות. למה היא עשתה? הוא לא נורמלי, אז היא באה לקחתו. מסכת תגובות. הוא אומר לאשתו, תביא לי דלעי מים מהבאר, ותשפכי פה על הרצפה. היא לא חייבת. וזה שטויות. אם זה כדי לבשל, לשתות, זה משהו אחר. זה שטויות, היא לא חייבת לעשות שטויות. הוא לא נורמלי. אבל לפעמים הוא טיפה לא נורמלי. אז היא באה לקראתו, לא נורא. איך אומרים עברית מדוברת? שחרר, שחרר. היא עשתה טעות, אבל הוא מחל, ובירך אותה. שאלה, מה, אנחנו שואלים אם היא צדקה או לא. היא באה לקראתו, ודאי, אסור היה לה לעשות את זה, לקוט אותה לראש. אבל למה בכלל, גם אם זה מותר, למה היא עשתה את זה? מה זה, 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 זה דבר משונה. אני חושב מה זה מותר, אבל זה הוא לא נורמלי. אז זה לא נורמלי קצת, לא נורא. כתבתי סיפור ילדים על אישה שתמיד עושה רצון בעלה, לא, לא, שתמיד מכבדת רצון בעלה גם כשהיא עושה שטויות. רק חשכתי שם הסיפור ובזה ספר זה. רק אני זוכר שקוראים לו שלמה ולה שלומית, וזה מסביר את הכל, אבל שכחתי את הסיפור. הוא מוכר את הפרה, הוא מוכר את סוס, הוא מוכר את החמור, הוא מוכר את זה. והיא מוותרת לו, מוותרת לו. כל דבר שטות שהוא עושה, הוא אומר, יפה עשית, יפה עשית. לא, איזה שטויות. ולכן, לא להיות קפדן. לא, לוותר. אבל זה גורם לי למשבר. בעברית רגילה, משבר. בהברה מוטעת, משבר. כי בגרמנית אומרים מלרע. מה? אז לכן כל המילים אומרים כמו בגרמנית. אבל אצל הספרדים אומרים להפך. לכן הצרפתים הם תמיד מדגישים את ההברה האחרונה. אכלתי ושתיתי ועליתי. לאוטובוס, אוטובוס זה בסדר במקרה, וכן הלאה. אז מה אתה מציע? אני מציע לדבר רגיל, בסדר? לא אשכנזי, לא ספרדי, לא כלום. אם כן, הוא במשבר. אבל כל החיים יש משברים. יש הבדל. משבר אובייקטיבי, משבר סובייקטיבי. משבר אובייקטיבי זה דבר שקורה לי בניגוד לרצוני. אם ככה, כל יום אתה עובר הרבה משברים. כי כל יום יש דברים לא ברצונך. יש משבר סובייקטיבי. איך אדם מגיב למשבר האובייקטיבי? לפעמים זה משבר קטן. או,
עושה הרבה עניינים. לפעמים זה משבר גדול, לא לוקח ללב. אפילו במשפט המלוכה הבריטי, היה שם משפט צרפתי, ארור מי שיראה בזה רעה. כלומר, תעשה עניין מכל דבר. אדם רגיש משברי. הפסיכולוגים אומרים, אל תקרא משבר, קריקטיב, אלא תקרא אתגר. כלומר, דבר, בניגוד לרצוני, זה אתגר. זה הזדמנות. אשתך מעצבנת אותך, הזדמנות ללמוד סבלנות, איפוק. תראי, יש לי בעיה איתך, את לא מעצבן אותי אף פעם. מוכנה לעשות לי טובה לעצבן אותי? אתה יודע שעכשיו אתה ממש מעצבן? או, זה מה שעוד לעשות. זה אתגר, הזדמנות. ולפי תלמידי משה רבינו, זה ניסיון. בחיים יש ניסיונות. אדם מקבל ניסיון, סימן שהשם מעריך אותו. כתוב הגמרא, מי שלא היה לו ניסיון כך וכך ימים, סימן שבבדין של מעלה לא מעריכים אותו, יודעים שהוא לעמוד בזה. הקדוש ברוך הוא אינו שולח לאדם ניסיון, אלא אם כן יכול לעמוד בזה, כמו הקדר שרק מנסה את הקדים החזקים, מכה עם פטיש, שאומר, או, עמיד למכות פטישים. הוא יודע שזה יישבר, ודאי הוא לא עושה. לכן, כשיש אצל בן הזוג או בת הזוג התנהגות לא הולמת, זה מתנה מן השמיים כדי להתגבר. יש נשים אוהבות לדבר יותר מגברים. זה חיסרון של גברים שהם לא מדברים. באים לעץ נישואין, מה הבעיה? בעלי לא מדבר איתי. למה אתה לא מדבר איתה? בוודאי שאני מדבר. אפילו הבוקר דיברתי, שאלתי אותה, הכנת סנדוויץ' ליוסי? הוא חושב שזה נקרא לדבר. נקרא לדבר. דבר, דבר מכל הלב. וזה להקשיב. פעם ראיתי שיר באנגלית, רק זוכר שתי המילים הראשונות. Just listen. רק תקשיב. אל תיתן לי עצות, אל תיתן לי פתרונות, רק תקשיב. אבל האיש, הוא בלם את הטב, הוא לא מדבר. אבל זו האשמה לא צודקת. כי נשים קיבלו 9 קווים דיבור, והוא קיבל רק קו אחד, ועוד באים אליו בטענות. איזה עולם חסר צדק, זה ממש שערוריה. כל פנים היא אוהבת לדבר. אז תקשיב, חוזרת הביתה, איחרתי לעבודה וכעסו עליי. אז מחר תצאי בזמן, אידיוט. היא לא יודעת שאם יוצאת בזמן, היא מגיעה בזמן. אלא הוא רצה שהוא ינחם אותה. חוזרת הביתה, כואב לי הראש, שם יש אספירין, אידיוט. היא רוצה לסוח את מר ליבה, הוא לא אוהב להקשיב. הזדמנות, תקשיב, לא תקשיב, נו, הבנתי, נו, יאללה, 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 קצרי דברייך, לא. באמת לדבר ארוך, לדבר ארוך. פעם בחורה שלחה לי אס-אמס, עניתי לה אס-אמס ושלחתי, ראיתי שיש לה מצוקה, מתי נדבר? היא אמרת, אני לא מסוגלת לדבר. את יכולה לכתוב? כן, תכתבי מכתב. שלחה לי מכתב ארוך, כמובן אין לי סבלנות, נתתי לאשתי. אשתי התקשרה אליה, ואשתי אמרה, דיברתי איתה 3 שעות, היא אמרה לי, פעם ראשונה בחיים שמישהו מקשיב לי. לי אין סבלנות להקשיב 3 שעות. 3 דקות, לא יכול להיות. אבל דקה שלי זה שווה שעה של אשתי. מדרגות. ולימוד מתמטיקה, קיצור. האדם רוצה שיקשיבו. בא אדם אליי הביתה,
אז אתה שואל את זי, זה השאלה שלך. לא, עוד 20 דקות. זאת השאלה שלך? לא. אחרי שעה, זאת השאלה שלך? כן. אז תשמע, לא, אני לא צריך תשובה. אני מספיק מבוגר לענות לעצמי. רק לא ידעתי מה השאלה שלי, שלום. הוא לא יודע מה השאלה. הוא מקשיב, אני מקשיב. עוזר לו לנסר את השאלה. אמרו משל, אתה בונה בקתה, בית, מעצים מהיער. הבעיה שיש עצים בליטה, אז זה לא נדבק. גשם רוח נכנס. אז יש שני פתרונות. לוקחים מקצוע, מורידים את הבליטה. פתרון יותר טוב. עושים חור מול הבליטה. וזה נכנס בפנים. זה גם מוסיף יציבות. אז אם יש לשתך, יש כמה בליטות בראש, תעשה לתוכך חור כדי להכיל את הבליטות. טוב, עד כאן דברינו, ומכאן לחתן היקר, שהוא, לא רוצה לומר לכולם, אבל הוא מלא חטא, כי הוא לומד בשיעור חטא. לא, סתם אמרתי. טוב.